בואו תהיו בשקט, אתם רוצים שיזהו אותנו? היא! אתם מתכננים לפגוע בהיינריך מפני שהוא שחרר את הנס בראונר, אבל אני לא ארשה לכם לעשות זאת, מוגלה. אני רק מקווה שלא נגיע מאוחר מדי. קרנצ'י! טומי! אל תעצרו, אני אמצא את קרנצ'י ואחבור עליכם. די כבר, קרנצ'י, זה לא הזמן למשחקים. בואש. אני מסכים, הוא בהחלט לא מריח כל כך טוב. יש לי רעיון. החרב שלי, שכחתי אותה. חכי לי כאן, סיסי. זה מסוכן מאוד. אין סיכוי. קארל בצרה ואנחנו מבזבזים זמן. הנערה הזאת מיוחדת במינה. הסתלקו! הניחו לו לנפשו! תתרחקו ממנו! אתה ארון כמו שואל. ואתה, קארל, אתה אמיץ כמו אריה. גם אני חושב כך. דבר אחד בטוח, גם הרוזן וגם הביריונים שלו לא יעזו לתקוף את תושבי פוסנהופן שנית. כל עוד הנסיכים האוסטרים בסביבה. וכל עוד גם אני פה. סוף סוף הגעתם הביתה. ארוחת הערב לגמרי קרה. או, פיו! איפה הייתם? הלכנו... יצאנו לצייד... צייד בראשים! אתם כנראה משועממים לגמרי. בסדר, אני אקח אתכם לצייד בעצמי, אבל צייד אמיתי. צבעים ואיילות. לא בראשים, זה בטוח. נצא בחמש לפנות בוקר. ובכן, אתם תלכו בלעדיי. אני שונא צייד. חבל מאוד. זה יהיה אולי אחד מהטיולים האחרונים שלנו ביער. אני חושש שאנחנו לא נשאר כאן עוד הרבה זמן. עזוב את זה, בינתיים אתם פה. חוץ מזה, אתם כמעט חלק מהמשפחה עכשיו. אפילו רחלה נאמץ אתכם. זה חייב להגיע לנסיכים האימפריאליים, הבנים שלי בלי עיכוב. צא לדרך מיד ואל תחזור לשונברון בלעדיהם. סיסי, אני רכשתי את הטבעת הזאת לפני שנים רבות בעבורך. כלומר, לא במיוחד בשבילך, אפילו לא הכרתי אותך אז. אפילו לא הכרתי אותך. בסדר, בסדר, אני יודע שזה לא נשמע טוב. טוב, יש לי טבעת. והאמת היא, אני לא רציתי שתשכחי אותי. תשכחי אותי. אתה מוכן להיות בשקט? זה כבר קשה לי גם כך. תשכחי אותי. טוב, ברור לי לגמרי מי קם על רגל שמאל היום. לא, בכלל לא, מצטער.
וופס. תשכחי אותי. הפתעה, אנחנו באים איתכם. מי? אתה וקרנצ'י? ואני. נהדר, אנחנו נהנה, סיסי. תראי, אני מאוד שמח ששינית את דעתך. אם כך, את עכשיו אוהבת צייד, אה? מעניין מה גרם לך לשנות את דעתך. בסדר, בסדר. מספיק עם הפטפוטים. עכשיו אנחנו יוצאים לצייד או לא? אוח, התרנגול הזה. איך אפשר לישון כשהוא מקרקר? אוח, שלום אלנה. מיס לוסי אומרת שרק הצלנים קמים אחרי התרנגול. טינה, אלנה אינה רגילה לחיי כפר. חוץ מזה, התרנגול שלנו משקים קום. לפעמים הוא מאיר אפילו אותי. אני אפתור לכם את הבעיה, אפשר פשוט לאכול אותו. או לא, תרנגול הוא יצור מאוד מאוד חשוב שצריך לקום מוקדם. פאנס? למען האמת, הם יצאו לצייד עם אבא וסיסי. מה? הם שוב הלכו בלעדיי? הפעם זה לא יעבור בשתיקה. וילפריד? בסדר, נתחלק לזוגות. עץ, סיסי הולכת עם קארל. ופלי, היא איתך. פלי. בהצלחה, פרנץ. לצוד עם סיסי זה אתגר לא מבוטל. אני אקח אותו למפל. אתם לכו בכיוון המחצבה. בסדר. ניפגש כאן בחזרה בצהריים. אתה לא בא איתנו, טומי? לא, אני עייף. להתראות. אתה קורא נהיגה? אמרתי לך שהשביל הזה צר מדי, אלמתי. מגוחך. כדי להגיע למפגש הציידים לכי בכיוון הזה ו... אמצא זאת בעצמי. או נפלא. קארל, פרנס, יוהו. אלמה ון גוסנברג, כמה נפלא לראותך. רוזן, תודה לאל שזה אתה. אני אמורה לפגוש את הנסיכים במפגש הציידים, הם מחכים לי שם. אבל את הולכת בכיוון הלא נכון. כן, כמובן, אני ידעתי את זה. ברשותך, אולי אתלווה אלייך, גברתי. אלה הם החיים. אני בחופשה ועומדת לרשותי מורת הדרך היפה ביותר במדינה. אתה אף פעם לא נהנה בווינה? את מתלוצצת. בווינה אני לעולם לא חופשי לעשות מה שאני רוצה. עבודה, עבודה, עבודה. כאלה הם חייו של נסיך. ובכן, אם זה כך, אני לעולם לא ארצה להיות נסיכה. כלומר... את צודקת בהחלט, סיסי. כאן בפוסי אני מרגיש חופשי, ואני אוהב את הרגשת החופש. הלוואי שיכולתי להישאר כאן לעד. הבית הוא כל כך יפה. לא! מה קרה לך? אם אתה כל כך אוהב חופש, איך אתה יכול להרוג חיה שהיא חופשית? אבא שלך צדק, באמת בלתי אפשרי לצוד איתך. ובכן, אני מניח שאת ואליזבת קשרתם קשרי ידידות עמוקים. אל תצחיק אותי, מי יכול להיות בידידות עם נערה שכזו? אני רואה שאנו תמימי דעים בנושא הזה. פרא אדם מתלבשת נורא, חסרת כל נימוס, היא אפילו מטפסת על עצים באחותה טינה. כן, המשפחה הזאת כולה אינה אלא חבורת כפריים. אני לא יודע איך את מסוגלת לשעות במחיצתם. אתה לא יודע כמה נעים לדבר עם מישהו שבאמת מבין אותי. אני שונאת את הכפר הזה. הנה, הגענו, מפגש הציידים. אפרד ממך כאן. הרוזן ארקס, אנא יישאר. פרנס, ישמח מאוד לפגוש אותך שוב. תודה לך. אבל אני מאוד ממהר. חייב לחזור לחבורת הציד שלי. להתראות בקרוב, אלמה אלנה. להתראות.
פרנץ, הבטח לי שלעולם לא תצוד שוב. או, אבל סיסי, זה אכזרי, ואני לא אסכים בשום אופן שתעשה את זה שוב. ובכן, יהיה עליי לחשוב על זה. בסדר, בסדר, את מנצחת. אני לא רוצה לפגוע בך. סיסי, אני... הסתכל, קשת בענן. פרנס, קר, איפה אתם? אוי, לא, שוב היא. אאו! הרי זה שייך לפרחח. או, טומי, אתה נמצא שם למעלה חמוד? לא התכוונתי להפיל את זה. מובן שלא, אני לא כועסת. אתה רואה? עכשיו, טומי, אל תפחד, אני רק מחפשת את סיסי. אתה אולי יודע איפה היא? לאיזו מטרה? אני חייבת להתנצלות, אני רוצה שנהיה חברות. באמת? אתה מבין, הייתי כל כך עצובה מזה שאיבדתי את המחרוזת שלי וחשבתי שאתה וסיסי גנבתם אותה. אילו רק ידעת כמה אני כועסת על עצמי. או, זה לא חשוב, אני סולח לך. תודה לך, טומי. הם הלכו למפל המים, אני אראה לך. סיסי, ניסיתי לומר לך קודם... אה, נפלא. הנה אתם, הצלחתם בציד? לא, ראינו אייל, אבל לא הרשיתי לפרנץ לראות בו. לא מפליא אותי, האלמה סיסי תמיד צריכה לומר את המילה האחרונה. אני בטוחה שהאלמה אלנה הייתה רוצה להיות במקומי, אבל היה עליה להתעורר קצת יותר מוקדם. או, כן, היא באמת רצתה להיות חברה. הם נמצאים במפגש הציידים. אם תלכו בעקבות הנחל, בטוח שתמצאו אותם. מיס לוסי לא רוצה שפרנץ וקארל ילכו, וגם אני לא. אוה, אני בטוחה שגם סיסי תהיה עצובה מאוד. באמת חבל שמעולם לא יצאתי מפוסי. החיים בווינה מעניינים הרבה יותר, במיוחד בארמון. יש לנו נשפים נהדרים. האנשים החשובים ביותר באירופה לא היו מחמיצים אותם בשום מחיר. חוץ מזה, כל תחרויות הסוסים הגדולות ביותר נערכות בווינה. הייתי רוצה להשתתף בתחרות. בלתי אפשרי, רק הרוכבים הטובים ביותר בממלכה מתקבלים. חבל מאוד, אבל אנחנו עורכים תחרויות גדולות גם פה. הראשון שיגיע לנחל יהיה אלוף מרוץ המכשולים של פוסי. אליזבת כזו עיר הברבנית כזו. אדיו! אני אנצח! אנחנו עוד נראה. עבודה יפה, פנש. מה דעתך שנוסיף עוד משוכה? יש לך אומץ? סיסי, זערי! יאו! קדימה, פנש. אנחנו חייבים לנצח בתחרות הזאת. אני ניצחתי. פרנץ? פרנץ, אתה הורד אותי, פרנץ, די.
מה אתם עושים? זה לגמרי מגוחך. אנחנו חייבים לחזור לוינה. או לא, מתי? ברגע זה. הקיסרית, אמא שלי דורשת את זה. סוף סוף, חדשות טובות. אנחנו עוזבים. כבר? כן, באתי להגיד שלום. תודה, קארל. אתה חברי הטוב ביותר. ובכן, אנחנו עוזבים או לא? מתי תחזור? אני לא יודע. כשאימא שלי לא תצטרך אותי עוד. אימא שלך שונאת את פוסי. היא לעולם לא תניח לך לחזור. לא יאמן. מה בדיוק? הוא חושב. היזהרו, רשאים שכמו... אל תתרגשי, אלנה, פרנס כבר בא, הוא היה פה מיד. עזב אותי, קארל. סיסי, אני מבטיח לחזור, איש לא יעצור בעדי. פרנס, בוא כבר, למה אנחנו מחכים? שלום, סיסי. להתראות בקרוב. היי, שלום עוד מעלתך. חזור לבקר מתי שתרצה. נשמח לראותך תמיד. תודה לך, דוקס. אבל חבריי קוראים לי פרנס. קדימה, לדרך. לא יכולתי לסבול דקה אחת נוספת במקום הזה. איש לא ביקש ממך להישאר. ובכן, פרנס, כל פעם שתביטי בה, חשבי עליי. אני אחשוב עליך כל יום, כל הזמן. חזור בקרוב, פרנס. אני מבטיח.